אוקיי, אז ככה, היום אנחנו הולכים לעשות משהו קצת שונה, משהו נחמד. אוקיי. אנחנו הולכים, אור ואני הולכים לאלתר בשבילכם סצנה. וואו! כן, אוקיי. מת על אלתור. אז מה שאנחנו הולכים לעשות זה שאני הולך להציע סצנה, ואנחנו נמשיך משם, אוקיי? אוקיי. אז ככה, אנחנו בבנק. עצור! אוקיי. שוד! רגע, אבל איפה התסריט? שממנו כאילו נעשה את ה... אין תסריט! אין תסריט! לא, אין תסריט, כי זה מאולתר. בדיוק, נכון. כי זה מולטר. אז לא, אז בסדר, אבל, אז אתה מביא לי אתה מביא את הדף, ואז שם קוראים כאילו את מה שאני עונה לך, ואתה עונה אתה לי. אתה רגע הגדרת תסריט, ואתה לא יודע מה זה תסריט. אין תסריט! אוקיי, בסדר, אל תצעק, אל תתעצבן. אור, אוקיי. תקשיב לי. אוקיי. תקשיב, אור. אך! תקשיב. כן. אוקיי? אלתור? זה כשאתה לא יודע, אין תסריט, אתה לא יודע מה הולך לא לקרות. משהו, בדיוק, כן, אתה לא יודע מה הולך לקרות. אוקיי, אז מתי נפגשים לכתוב? לא נפגשים לכתוב! למה לא? אבל זה מולטר! אבל צריך לסלה לכתוב את הילטיזור, זה תסריט! לא! הסצנה לא כתובה, היא אף פעם לא תיכתב. אף פעם לא, עכשיו לא בעתיד, לא בעבר, לא בעובר, לא בעבר. אז איך אני אמור לדעת מה להגיד? אתה לא אמור, זה כל הקטע, אתה אמור לאלתר, אתה אמור... מה, סתם הדברים שעולים לי לראש? כן, כמו שאתה מדבר איתי עכשיו, זה לא כתוב הרי, נכון? הולי שיט, זה כתוב! מה יש לך שם? מה זה? אני לא מאמין שבאמת כתבת את כל הדיאלוג הזה, מאיפה בכלל ידעת מה אני הולך להגיד? הולי שיט, זה הדבר הכי מפחיד שחוויתי אי פעם בחיים שלי. רגע, תן לי להבין, נכון. כל מה שאי פעם אמרת בחיים שלך היה כתוב מראש? כן, באמת? כן. אני לא יודע למה אני שואל אותך, הרי אני רואה את התשובות שלך בתסריט. אז אני לא מבין, אני לא מצליח להבין כל כך איך זה עובד. אוקיי, אוקיי. אתה מכיר את הקבלה? כן, כמובן. אוקיי, זה לא זה, לא קשור לזה. אוקיי. נומרולוגיה, זה אתה מכיר, נכון? כן, מכיר. אוקיי, גם לא קשור בשום פשוט תגיד לי במה זה קשור, תגיד אוקיי, לי אוקיי. במה זה לא קשור. אוקיי. עזוב, אני פשוט אקרא בתסריט בעצמי. לא. לא, לא. מה? לא. תום עושה 69 עם עצמו, ואז יורה לעצמו בעין. שיט. אני לא רוצה שתגלה את זה ככה. לא. אתה לא היית אמור לגלות את זה ככה. לא! תעזור את האקדח! לא! תעזור את האקדח! בום! פשוט אמרת בום. אין לי כוח לחפש עכשיו סאונד של יריעה של אקדח. מה, אתה צוחק עליי? זה הרבה עבודה, אין לי כוח לעשות את זה כל פעם. יואו, אלוהים, זה כמו סטר 2, סאונד חגרח, בום!